התנא האלוקי. רבי שמעון בר יוחאי, על פי המסורת חל יום פטירתו בל"ג בעומר. ביום זה גילה רבי שמעון את סודות תורת היסוד, וביום זה שמחים ישראל על שני דברים: על גילוי תורת רבי שמעון בר יוחאי ועל הפסקת מגפת המוות שהרגה 24,000 תלמידים מתלמידי רבי עקיבא. שני דברים אלו שמחים עם ישראל בעולם כולו, קשורים אחד לשני, ואין זה מקרה כי ביום ל"ג בעומר פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות, אך קודם נברר את הקשר ביניהם. נעסוק בקצרה מעלתו המיוחדת של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי נולד ביום חג השבועות כ-50 שנה לאחר חורבן בית שני. אביו היה יוחאי משבט יהודה מגדולי הדור ההוא, ושם אמו הייתה שרה. שרה הייתה מהנשיא ומצאצאי הלל הצדיק. שרה הייתה עקרת בית במשך שנים רבות, ועברו כל כך הרבה שנים שלא הופקדה בזרע של כהונה. החליט יוחאי לגרשה, אך שרה לא השלימה עם הדבר. הרבתה לצום, להתפלל, לבכות ולתת צדקה על מנת שיצילה הקדוש ברוך הוא מגורשיה. ואכן שמע השם לתפילתה ונפקדה. סעודת הברית הגדולה שעשו הורי יוחאי המאושרים נקרא שם הילוד שמעון, כי על שם ששרדה השם לכל תפילת יחיד.